טוב חברים, הפעם הלכנו לטנטורה. שר פה בדמות החנות ורומי שמשחק. הנה על מלול, אל תצא עוד. הנה טולטול החמוד. טולטול, תגיד שלום. אז כיף לנו פה? הנה על מלולה, תצא, לא צריך לצעוק. הנה על מלולה הקטנה. והנה שר החנות החליט שנשבר לו כבר, הוא יוצא החוצה, אין לו כוח כבר. יפה. תום, תום, כיף לך? תגיד שלום. יפה חמודי. שר, אתה רוצה להגיד משהו למצלמה? לא, תראה לי את התמונות. אני אראה לך עוד מעט. רגע, אני צריך לצלם את קובי ואני בא. והנה קובי הסטלן. הנה קובי הסטלן בפוזה הרגילה. והנה נרגילה החברה שלנו תמיד.